כולם שואלים אותי מה זה הרצפה השקופה, מה זה הרצפה השקופה, אז אני הולך להסביר. זאת שיטה שאני יצרתי ופיתחתי אותה, וכבר למעלה מ10 שנים אני עובד עם קבוצות מנוער וילדים ועד מבוגרים, על בעצם מה זה אומר מבחינתי ללכת על רצפה שקופה, כשלמטה יש לפעמים תהום או חושך גדול, ואיזה אומץ זה דורש לעשות את הצעד הזה קדימה. בגדול, השיטה מורכבת מ4 אלמנטים עיקריים שאיתם אני עובד, של שילוב בין עולם הבמה לעולם האימון. הראשון זה ביטחון אישי, ואני מבדיל את זה מביטחון עצמי, זה לא אותו הדבר. השני זאת דינמיקה קבוצתית או דינמיקה אישית, זה מתחלק לשניים. השימוש בדמיון ובפנטזיה שלנו כמשהו, כמנוף, מקדם ומעצים, וכמובן החיבור לגוף ולאנרגיה של הגוף. וכך אני עובד, עם תנועה, עם מגע, עם נשימה, עם כל מה שאפשר לעבוד איתו שקשור באלמנטים האלה. אז זאת הרצפה השקופה ככה על קצה המזלג. בואו לסדנה החדשה שלי, תירשמו במחיר שווה לכל נפש, ומשם באמת תוכלו להרגיש את זה לא רק ככה דרך האייפון או דרך המחשב, אלא ממש בגוף.